מחאה חשובה, שתפו, זה לא מצד הגאווה. זה לדעתי על משהו איזוטרי להחריד, שלא קשור למחאה, לא חשובה ולא לשיתופים. אוי, מצחיק מאוד. מה זה? מה המחאה פה? זה היה כששרן השכל הזדהתה עם לינור אברג'ל, לדעתי. מחאת הכיסויים. הכיסוי ראש הזה, שהיא לחתה משהו, לינור אברג'ל זה, ואז כולם תחילו לדבר על זה, המטפחות. נראה כאילו יצאת מארון הקודש. יפה לך כיסוי ראש. האמת שמחמיא לכיסוי ראש. היפים שלי, זה בטוח תמונה איתי, אני שואל פשוט מי הבן אדם הנוסף. יש שם שלושה זכרים בתמונה? לא. נקבות? מן הסתם נקבות. לא, אולי גם וגם. זכר ונקבה. אולי חתולים, כלבים. אחיינים? כלבים, חתולים, יש משהו? אחיינים אולי. חרדים לא אוהבים כלבים. אוי, מצחיק, עם הקביים כאילו. נפלתי, קראתי את הרצועה ברגל, תוך כדי צילום סטורי. נחלקתי, נפלתי, קראתי את הרצועה, הסטורי לא נשמר אפילו. הלכו כל הצפיות לתת. כמה אתה? זה לפני שנתיים לדעתי. אז עם היפים שלי בחרתי לכתוב? מגוחך, מגוחך. משהו עם החליפה... צבעונית. כן? לא? מה אמרת? חליפה צבעונית? לא, אמרתי חליפה כנראה... שהיא לא שחור לבן. תכתב עם הלוק שלו. אני עם משהו צהוב. ורוד, דגל הגאווה. אוי, אוי. אוי ואבוי. זה חמוד אותה. כאן, אחר הצהריים, כספי מיסים זורמים, ואתה אומר, יאללה, בוא נשתעשע עם וואנזי. זה, תמיד אומרים לנו שכאילו יום אחד נצטער על כל מה שאנחנו עושים ברשתות וזה, ואצלך זה כאילו מגיע יותר מדי מהר. היום זה היום. יסמן, עונה חדשה, ראשון עד שלישי, ב-9:30, ב-YES דרמה וב-YES VOD.